המפעל הזה עובד 24/7, אנחנו עובדים 24 שעות ביממה, אנחנו מעמיסים פה ופורקים בין 100 ל-150 משאיות, סמי-טרלרים ופול-טרלרים ביממה. סוגי המטענים שלנו הם מטענים עם משקלים מאוד כבדים, עד 3 טון. אנחנו עובדים עם מתקנים מיוחדים, מתקני הרמה מיוחדים, שנקראים דאבל פלט. אופי העבודה פה הוא מאוד סיזיפי, מאוד תובעני, ולכן לנו חשוב ללכת על הטוב ביותר ולקחת מלגזות וכלי שינוע שלא, שאנחנו יכולים לסמוך עליהם. חשוב לנו מאוד לשמור על איכות הסביבה. מחפשים כל הזמן איך למצוא פתרונות לאנרגיה חלופית, אם זה מלגזות חשמליות, רכבים חשמליים, מעבר לאנרגיה באמצעות גז טבעי. טויוטה שהגיעו עם ההצעה קרצה לנו מאוד, גם בנושא פליטת המזהמים וגם בחיסכון בעלויות אנרגיה. התוצאות למעשה אחרי שנה הן טובות, והמדד שלנו להצלחה זה המפעילים, זה המלגזנים. המלגזה שקטה, נוחה, לא מזהמת, אין פליטות מזהמים, המלגזנים אוהבים את המלגזה הזו. החששות העיקריים שהיו לנו במעבר ממלגזת סולר למלגזה עם סוללת ליטיום הייתה בעיקר זמן הטעינה. הקמנו את המטענים שלנו במקומות אסטרטגיים במפעל. טעינה קלה לפרקי זמן קצרים ולעבודה של 24 שעות. המלגזות האלה עובדות ולא נחות. המלגזה החשמלית הוא חיסכון אדיר, למעשה אין סולר, זה רק חשמל. עלויות האנרגיה, החשמל, הטעינה, מהוות כ-20% מסך עלויות הסולר. הורדנו את טביעת הרגל הפחמנית של החברה במפעל כמעט לחלוטין. היתרון של מלגזה חשמלית זה שהמצבר הוא גם המשקולת שלה. המלגזה בעצם הרבה יותר קצרה. אנחנו משמשים במלגזה 3 טון במקומות שנאלצנו קודם, להשתמש במלגזה של 2 טון. המלגזה היא קטנה יותר, יעילה יותר, זריזה יותר, שקטה יותר, מוצלחת יותר. אני חושב שזו הצלחה גם לנו וגם לחברת טויוטה, מה שיקרא win-win.